איך לא לעשות טעויות במשכנתה שלכם. לפני כמה ימים פנה אליי לקוח עם יתרת משכנתה שהוא לקח לפני שנה בלבד, וכשראיתי את המשכנתה שלו חשכו עיניי, ממש חשכו עיניי. לא רק שהוא לא החזיר כלום ממה שהוא חייב, הוא חייב בערך 80,000 שקל יותר ממה שהוא לקח, אחרי שהוא שילם כל חודש בין 7,000-8,000 שקל בחודש. וזה למה? כי הלקוח הזה שלא הוסבר לו מה ההשלכות, לקח משכנתה צמודת מטח, חוץ מזה שגם היה לו משכנתה צמודה למדד, גם שם הייתה לו עלייה, אבל לא כמו בהצמדת מטח, לקח משכנתה שהיא צמודה ליורו לפני שנה, והיורו לצערנו עלה בצורה משמעותית, ונוצר מצב שנוצר לו שם הצמדה של 98,000 שקלים. אז תשימו לב, אם אתם לוקחים משכנתה, תדעו מה אתם לוקחים, תיזהרו מהמסלולים הצמודים. אם ההחזר נמוך מדי, זה מחשיד. תשימו לב שאתם לא לוקחים החזר נמוך, כי אחר כך אתם יכולים לשלם על זה ביוקר. אז לפני שאתם לוקחים משכנתה ואתם לא יודעים מה לעשות, אתם יודעים למי לפנות. תודה רבה.